איזה בלגן, והמרק עוד לא מוכן. שירה, אני ביקשתי ממך כבר 10 פעמים. תוציאי את קשו מהמטבח, תראי איך הוא מלקק פה, וגשי עכשיו להתלבש. את הבטחתי את השמלה הלבנה מסתובבת. לא רוצה את זאת, לא רוצה. איך המרגש תפוח בדבש? מה חדש תפוח בדבש? יש לכם 10 דקות לסדר את החדר ולהתארגן לארוחת החג. מה קורה איתכם? תגיד למר לייטמן שנפגוש את המשקיעים ישר אחרי החגים. אני אומר לך, זאת הולכת להיות פרזנטציה מעולה. אחת הטובות, רגע, אני חייב לסיים. ירון, הגיע הזמן שבמקום להשקיע בעבודה, תשקיע במשפחה שלך. זהו, נתק את הטלפון, החג מתחיל עכשיו. אתה יודע שאמא שלי שונאת שאנחנו מאחרים, כמו כל שנה? תזדרז, שירה מחכה שתגהץ לה את השמלה המסתובבת. השנה תהיה לי שנה פשוט מצוינת. יהיה לי זמן לעצמי. אני אשקיע יותר בחברות שלי. אני אהיה סבלנית לילדים ולאנשים בכלל. אני אתמודד עם הפחדים שלי. אדאג לבריאות שלי, הנפשית והפיזית. השנה אני אהיה חשובה לעצמי באמת. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה.